אני הגעתי בבוקר מוקדם, על מנת לארוז למשפחות, ושמחתי שיש היום, למרות יום הזיכרון, שיש התנדבות ואפשר לארוז כל טוב למשפחות. אני הגעתי מוקדם, וכמובן שבעשר אני רצתי לבית העלמין, בעלי חלל צה"ל, והייתי שם בטקס הקשה הזה, והיה לי חשוב לחזור ולארוז למשפחות, בגלל שיש שפע ומשפחות באות לקחת. יום עצוב, אין ספק, זה היה מאוד קשה בבית העלמין, כמו שכל שנה מאוד קשה, במיוחד שנוספו כל כך הרבה חללים, והיה כזה בכי קורע לב בזמן הקדיש ובזמן שדיברה שרת מירי רגב. טקס קשה מאוד, היינו כל המשפחה, והיה לי חשוב לחזור, להיות כאן. ביום הקשה הזה זה נותן לי כוח, ההתנדבות נותנת לי כוח, קוראים לי כרמל מעלי, ובעלי חלל כמה שנים כבר. אז תודה רבה לחסדי נעמי, ותודה רבה על הזכות לבוא לכאן. יכול להיות שגם העשייה כאן, ומשכיחה לי קצת את היום הקשה הזה, שבדרך כלל הוא בשבילי יום הרבה יותר קשה, והיות והייתי בין חברים, גם בבוקר וגם עכשיו, אז אני רוצה להגיד שזה עוזר לי בהתמודדות הקשה, ובאמת תודה רבה למירי בעיקר, שמקבלת אותי באהבה, וליוסף ולמתנדבות, ואנחנו עדיין עוזרות, יש שפע ובאהבה גדולה. ונהנות לראות את המשפחות לוקחות, ואיך שכל הדברים מתחילים להיגמר לקראת הצהריים.